לא, אל תדלגו. אין להם שידלגו. השתגעת? הם יפספסו את ההנחה. הפסד שלהם. אבל אם הם לא יעשו ביטוח באינטרנט, הם יסתבכו עם בירוקרטיות ופרוצדורות ופקסים. זה לא אנושי, ואני לא אתן לזה לקרות. מה אתה עושה? יוטיוב שלום. אבקש להוריד לאלתר את כפתור הדלג מכל הסרטונים. אבל שעליך אין איזה כפתור דלג. למה לעשות סיפור מביטוח? לחצו עכשיו על הכפתור ותיהנו מלפחות 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב ברכישה באתר. הקש על 5 ביטוח ישיר.